שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לצלול לתהליך סופר חשוב. איך לוקחים אישור זכאות, מסמך קצת יבש, והופכים אותו לתוכנית טיפול חיה ובועטת עבור מטופל חדש. בעצם נראה איך בונים את הגשר הזה בין האישור על הנייר לבין הטיפול עצמו שקורה בשטח. אז מה בתפריט שלנו להיום? נתחיל בהבנה איך מטופל הופך ממועמד לפעיל. משם נמשיך לשלב הראשון, הקמת הזמנת השירות. אחר כך נעבור לחלק הכיפי של בניית תוכנית העבודה. נראה איך משבצים את העובד או העובדת הכי מתאימים, ובסוף נסכם את כל התהליך. יאללה, בואו נתחיל. יפה, אז מה המטרה הגדולה שלנו פה? לקחת את אישור הזכאות, שהוא בעצם רעיון תיאורטי, ולהפוך אותו למשהו ממשי. לוח זמנים שבועי, ברור שאפשר לעבוד איתו, פשוט ויעיל. אוקיי, כדי שהכל יהיה ברור, בואו נשים על השולחן שני מושגים מרכזיים. הראשון הוא הזמנה. תחשבו על זה בתור המה והכמה. כלומר, איזה שירות המטופל קיבל אישור וכמה שעות מגיעות לו. השני הוא תוכנית עבודה, וזה כבר המתי והמי. מתי בדיוק הטיפול יתקיים ומי יהיה שם כדי להעניק אותו. זאת כל התורה על רגל אחת. אז מה בעצם הרגע שמניע את כל הגלגלים? זה פשוט. מטופל חדש נכנס אלינו למערכת והסטטוס שלו הוא מועמד. הוא עדיין נקרא לזה על הולד. הפעולה האחת הזאת של הקמת הזמנת שירות היא מה שמשנה לו את הסטטוס לפעיל. וזה חברים הרגע שפותח את הדלת לשלב הבא והאמיתי, תכנון ושיבוץ הטיפול. מעולה. אז בואו נתמקד בשלב הראשון והכי בסיסי בתהליך. יצירת הזמנת השירות. זה בעצם היסוד, הבסיס, שעליו אנחנו הולכים לבנות את כל תוכנית הטיפול. התהליך הזה מורכב מ4 צעדים ממש פשוטים. קודם כל, אנחנו צריכים לאתר את המטופל הנכון. אחרי שמצאנו, פותחים הזמנה חדשה, ממלאים את כל הפרטים הרלוונטיים מהזכאות, ובסוף, לוחצים על שמור, כדי להפוך את הכל לפעיל. בואו נראה איך זה נראה במערכת. טוב, אז נקודת ההתחלה שלנו היא תמיד רשימת המטופלים. אנחנו מאתרים את המטופל הספציפי שאנחנו צריכים, ותראו, הסטטוס שלו, כמו שאמרנו, הוא מועמד. זה האות שלנו להתחיל לעבוד. אנחנו נכנסים ישר לפרופיל של המטופל, ומשם ניגשים ישירות ללשונית הזמנות או תוכניות עבודה. שם הכפתור הגדול של הוספת הזמנת שירות מחכה רק לנו. לוחצים עליו? עכשיו נפתח לנו המסך החשוב באמת, וכאן צריך להיות מרוכזים. אנחנו ממלאים את כל פרטי הזכאות, שימו לב במיוחד לשדה של שעות שבועיות, וכמובן לתאריכי ההתחלה והסיום של ההזמנה. דיוק פה הוא קריטי להמשך. וזהו, ברגע שלחצנו על שמור, תראו מה קורה. בום. הנקודה הירוקה מופיעה, והסטטוס של המטופל השתנה רשמית לפעיל. השלב הראשון הושלם בהצלחה. כל הכבוד לנו. אבל רגע, שימו לב לסימון הכתום הזה, 0/6. זה בעצם האות שלנו. זה אומר, היי, יש אישור ל6 שעות טיפול, אבל בפועל, בלוז, עוד לא שופצה אפילו דקה אחת. אז בואו נתקן את זה. וזה מוביל אותנו ישירות לשלב השני, ובואו נודה, זה החלק היותר יצירתי. בניית תוכנית העבודה. כאן אנחנו לוקחים את ההזמנה, שהיא קצת מופשטת, והופכים אותה למשהו ויזואלי, ללוח זמנים מסודר שאפשר לראות בעיניים. מוכנים להפוך את המספרים האלה ללוז אמיתי? כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ על הכפתור הזה, עריכת תוכנית עבודה, ומיד קופצים פנימה. וכאן קורה כל הקסם. תראו את המהפך הזה, מלפני לאחרי. התחלנו עם לוח ריק, קנבס חלק, ובכמה קליקים פשוטים כבר בנינו שלד של ביקורים שבועיים. זוכרים את 0/6? עכשיו אנחנו מתחילים למלא את השעות האלה במשבצות זמן אמיתיות. הבלוקים הירוקים האלה הם בעצם השלד של תוכנית הטיפול. אלו המשמרות הקבועות, חלונות הזמן שקבענו, ועכשיו הן פשוט מחכות שנשבץ אליהן את המטפל או המטפלת המושלמים. יפה. אז יש לנו הזמנה פעילה ויש לנו שלד של תוכנית עבודה. מה הדבר האחרון והכי חשוב שחסר לנו? למצוא את העובד הנכון ולשבץ אותו. בואו נראה איך עושים את זה. וכאן אנחנו רואים את החוכמה של המערכת בפעולה. היא לא סתם מראה לנו רשימה של עובדים פנויים. לא, היא עושה הרבה יותר מזה. היא מדרגת את העובדים לפי מידת ההתאמה המדויקת שלהם לצרכים של המטופל הזה. ומה זה אומר דירוג של 100%? זה אומר בול, בינגו, קליעה למטרה. זו התאמה מושלמת. זה אומר שהכל מסתדר, גם הכישורים, גם השפות, גם המיקום, גם הזמינות, פשוט הכל. והתמונה הזאת ממחישה בצורה הכי טובה את התוצאה הסופית. המעבר מהבלוקים הירוקים הריקים שחיכו לשיבוץ, ללוח זמנים שהוא כבר מלא וחי עם השם של העובד או העובדת שבחרנו.
זאת ההצלחה של כל התהליך, ממש מההתחלה ועד הסוף. טוב, נשארה לנו עוד פעולה קטנה לסיום. אנחנו פשוט צריכים להגדיר את תאריך ההתחלה של השיבוצים האלה. קליק אחד וזהו. התוכנית הופכת להיות פעילה באופן קבוע, והטיפול השוטף יכול לצאת לדרך. מצוין. אז בואו נעשה סיכום מהיר של כל הדרך שעברנו יחד, מההתחלה ועד הסוף, ונדגיש את הנקודות הכי חשובות. אז מה כדאי לקחת מכל זה? דבר ראשון, ההזמנה היא המפתח שמתניע את הכל, ומפעיל את המטופל במערכת. דבר שני, תוכנית העבודה היא זו שלוקחת את המספרים, והופכת אותם ללוז שבועי. שלישית, כלי השיבוץ החכם פשוט עוזר לנו למצוא את ההתאמה המושלמת במהירות. ובשורה התחתונה, יצרנו פה נתיב ברור ומסודר, כל הדרך מהזכאות ועד לטיפול פעיל בשטח. וכאן נשארת שאלה למחשבה. איך תהליך עבודה, שהוא כל כך מסודר, כל כך ברור, יכול לשפר את שגרת העבודה של כל אחד ואחת מאיתנו? תודה רבה שהייתם איתנו.